ברוכות הבאות לשיעור החשוב שלנו היום. היום אנחנו ניגע בנושא שכל אימא נתקלת בו בשלב כזה או אחר. פרזיטים, תולעים קטנות, כל מיני וירוסים במערכת העיכול. זה נשמע אולי קצת לא נעים, אבל זה חלק מהחיים שלנו ושל הילדים שלנו, במיוחד שהם נכנסים למסגרות. אני רוצה לתת לכם היום את כל הכלים הטבעיים והרפואיים, גם שיטות טבעיות וגם שימוש בשמנים אתרים בצורה טובה ונכונה, להתמודד עם התופעה הלא נעימה והמאוד מדבקת הזאת. אז בואו נתחיל. קודם כל, אז מה זה בעצם? תולעי סיכה, תולעים קטנטנות לבנות שמטילות ביצים סביב פי הטבעת. הילדים מתגרדים, הביצים עוברות לידיים ועל החפצים, וככה כולם בבית נדבקים. או וירוס בטן כמו נורו-וירוס מאוד מאוד מדבק, עובר בקלות במגע, באוכל ובמשטחים. החדשות הטובות הן שיש לנו שליטה על הרבה מהמצבים האלה, אם נדע מה לעשות ביום יום, לתחזק ולשמור ולהיות מאוד מאוד היגייני. חשוב לי שתדעי שתולעי סיכה הן הנפוצות ביותר אצל ילדים. את זה כולם מכירות. אבל הן ממש לא היחידות. קיימים עוד סוגים רבים של תולעים ופרזיטים במערכת העיכול, ויש כאלה שטוענים גם במוח ובאיברים הפנימיים. יש תולעים שהם תולעים עגולים, תולעי קרס, תולעי סרט. כל אחד מהסוגים האלה מתנהג אחרת. חלקם מגיעים ממזון או ממים מזוהמים, חלקם דרך מגע עם אדמה או בעלי חיים, וחלקם דרך מגע ישיר בין אנשים. החדשות הטובות הן שהעקרונות שנדבר עליהם כמו שמירה על היגיינה, רחיצת ידיים, בישול נכון של מזון, שתיית מים נקיים וכדומה, הם מגנים לא רק מתולעי סיכה, אלא גם משאר סוגי התולעים. אז הכלי מספר 1 זה היגיינת ידיים. אולי זה נשמע פשוט, אבל זה החיסון הטבעי הכי חזק שלנו. רחיצה עם סבון ומים זורמים לפחות 20 שניות אחרי שירותים, אחרי החתלה, לפני אוכל וגם כשחוזרים מהגן. הכלי השני הוא ציפורניים ומצעים. מקפידים לגזור על ציפורניים לילדים פעם בשבוע וללמד אותם לא לשים ידיים בפה. מצעים, תחתונים ופיג'מות. מחליפים כל יום בתקופה של תולעים, מחפשים בחום גבוה, דואגים להיגיינה שהידיים נקיות, משתמשים גם בשמנים אתרים לחיטוי הידיים, מקלחות בוקר, שטיפה טובה של אזור פי הטבעת, תכף נדבר גם על איזה שמנים. הכלי השלישי, ניקיון הבית, בשגרה, ניגוב יומי של ידיות, ברזים, שירותים, שלטים. כשיש וירוס בטן מומלץ לחטא את האזור של השירותים, את האסלה, כל אחד בדרך שלה, חלק באקונומיקה, חלק בדרכים אחרות, כל אחת מה שהיא אוהבת. אז אם מישהו כבר נדבק במקרה של תולעים, אז הרופא בדרך כלל נותן את הטיפול שאני פחות אוהבת, שפוגע במעיים, שנקרא ורמוקס. אנחנו תכף נדבר על איך עושים את הפרוטוקול הטבעי. יש פרוטוקול של ורמוקס שלוקחים פעם אחת ואז אחרי שבועיים עוד הפעם, אבל זה משהו אני פשוט נמנעת ממנו, ואפשר לחזק את מערכת העיכול ולחטא אותה גם ללא ורמוקס. אז אופן הטיפול בתולעים בשמנים אתרים הולך בצורה הזאת. מאחר אנחנו יודעים שהתולעים מטילות את הביצים שלהם בפי הטבעת, אנחנו נרצה לעשות חיטוי. אז כמובן שזה תלוי בגיל המטופל, אבל אם מדובר בילדים קטנטנים, אז אנחנו ניקח שמן הדס עם שמן לבנדר, ונדלל אותו בשמן זית, ונמרח כל ערב בפי הטבעת. זה משהו שכדאי לעשות גם למניעה, ולא רק דווקא כשיש לנו את הבעיה עצמה. נוסף, נכין או רולר או תערובת למריחה ונמרח על כפות הרגליים. תלוי בגיל, שוב, אם זה גיל מאוד מאוד קטן, אז אנחנו נשתמש רק בטיפה אחת של אורגנו, אפשר בטימין, ממש בצורה, זה מאוד מאוד תלוי המינון לפי הגיל. אם אתם לא יודעות, תתייעצו איתי, אני כאן, בשמחה, אז אתם יכולות ללכת לפי המינון שכתוב לכם. אוקיי, אם מדובר בילדים גדולים או במבוגרים, אפשר לבלוע את השמנים. אפשר גם לעשות ניקוי רעלים פנימי ולבלוע את השמנים. כמובן, אני ממליצה להתייעץ עם מי שמכר לכם או אם יש לכם ליווי, אז כמובן להתייעץ ולשאול איך משתמשים ואיך עושים. אבל אפשר כל בוקר, כמובן, לקום בבוקר, לשתות 2 טיפות שמן אתרי לימון בכוס מים. זה כבר יעשה לכם את הניקוי של הלילה, וגם יעשה פינוי וסילוק של רעלים. בנוסף, אפשר להשתמש בשמנים כמו אורגנו ואונגרד, שמנים שיש בהם שמנים חזקים שעוזרים לטפל ולהעיף פרזיטים מהגוף. אז מה שבעצם חשוב זה קודם כל להיות מאוד מאוד מודעים לעובדה שצריך לנקות את הגוף כל הזמן.
אז לא רק אם הילד עכשיו נדבק בתולעים וזה מגפה ביתית כרגע, תמיד צריך לנקות את הגוף מתולעים, כי אם יש בעל חיים בבית, ואם הולכים בחוץ ברחוב ללא נעליים, ואם אוכלים מזון שהוא חי, יש אנשים שאוהבים לאכול סושי, דגים נעים, בשר נע, זה אוכל שמלא בתולעים, כי הוא לא בושל ולא חומם עד הסוף. מאוד מאוד חשוב להקפיד על הדברים האלה, אם רוצים שהגוף שלנו יהיה נקי ככל שניתן. הפרזיטים האלה גדלים וחיים אצלנו ושולטים לנו גם בתאוות, גם בחשקים וגם במערכת העצבים, ולכן אני מאוד מאוד ממליצה קודם כל, אחת לחצי שנה לעשות ניקוי רעלים, כמבוגרים לעשות ניקוי רעלים, אחת לחצי שנה, וגם לדאוג שהילדים עוברים איזשהו ניקוי עדין, ולא רק כשהם נדבקים, אלא גם כטיפול מונע. אז זה השיעור שלנו היום על התולעים. אני מקווה שנתתי לכם עוד קצת מידע וכלים.